שווה לענות לנאום, מותר לשתות. אדוני היושב-ראש, חברי וחברותי חברות הכנסת, אכן, אני מסכימה עם שר האוצר, תקציב הוא הצהרה. הוא לא סתם הצהרה, הוא למעשה ההצהרה היחידה שאנחנו באמת עושות ועושים. כמו שהאמריקאיות אומרות, שימו את הכסף שלכם איפה שהפה שלכם. עכשיו בואו נבחן את ההצהרות של התקציב הזה ונראה האומנם הכסף נמצא איפה שההצהרות נמצאות. אז קודם כל ההצהרה הראשונה היא שהממשלה פשוט לא פה. זה היה מקובל מאז ומעולם, מעמד הגשת התקציב לכנסת היה פעם מעמד חגיגי, מעמד מכובד, שבו כל הממשלה הייתה באה ויושבת ומאזינה לשר האוצר מציג את התקציב לכנסת. לא רק שהממשלה לא פה, גם רוב הקואליציה לא באה לשמוע את שר האוצר מציג את התקציב לכנסת. אני תוהה מה זה ההצהרה הזאת, האם זה זלזול, האם זאת שאננות, אולי זאת בושה. כי האמת היא שהתקציב הזה הוא תקציב שיש מה להתבייש בו. בהחלט יהיה הגיוני שהממשלה תתבייש בו. כמו שאמר חברי איציק שמולי, באמת הייתי חושבת ששר האוצר, אולי בגלל שהוא בא מעולם שבו אם אתה אומר משהו אז נדמה שזאת המציאות, אבל האמת היא ששר האוצר משתמש פשוט באותה שיטה ואותן מילים שראש הממשלה היה רגיל מאז ומתמיד להשתמש בהם, שאם אתה אומר משהו אז נדמה שזה הופך אותו לאמיתי, אולי לפחות בעיני הציבור. אז בואו נבדוק, אוקיי? אז שר האוצר אומר, למען האדם העובד. מה למען האדם העובד? עוד 1.5% מס הכנסה, לא משנה מה ההכנסה שלך. מס על עבודה. מע"מ על כל רכישה של מחסה, מזון, מלבוש, שהאדם העובד הזה צריך לרכוש. אין בתקציב הזה מס על רווחי הון. אותו רווח שיש מעבודה של האדם העובד הזה, אבל אלה שעושים אותו לא עובדים על זה בעצמם. אין מס נוסף על חברות, כמו שהיה בעבר, שהן אלה שמרוויחות מאותו אדם עובד שישלם עוד מס. אין מס ירושה, מס על ירושה, שהיא הכנסה גם כן, מהון שעובד בירושה, לא מעבודה. ברווחים האלה התקציב הזה לא נוגע. ועוד לא דיברנו על האישה העובדת, שכבר הוזכרה כאן לא פעם ולא פעמיים ובצדק, עליה יש מס על רווחי, הן תוספת מס על רווחי הון. אתם לא הוספתם מס על רווחי הון, אדוני סגן שר האוצר, בחרתם בזה לא לגעת. האישה העובדת שאותה שר האוצר לא מזכיר, הוא רק מדבר על האדם, אבל לא על האישה העובדת, ודאי לא האישה העובדת בבית למען התשתית החברתית של גידול ילדות, ילדים, משפחות שלמות שמחזיקות את החברה הישראלית, אותה ממסות, אותה ממסים. שר האוצר אומר, הקדשנו מיליארד שקלים למשרד הרווחה, ובכן, היום בוועדת החוקה, אתם חייבים לשמוע את זה חברים, היום בוועדת החוקה היה לנו דיון על שיקום טיפול ופיקוח על קטינים שמועדים לעבירות מין. נציג משרד האוצר אמר בדיון הזה שמשרד הרווחה קיבל בתקציב הזה 300 מיליון שקל מתוך המיליארד שהוא הציג בתור צרכים שהוא צריך בתקציב הקרוב. 300 מיליון מתוך מיליארד. איפה הקדשנו מיליארד שקל? לא ברור. זה היה נציג האוצר. עכשיו איך, כשמשרד הרווחה מקבל 300 מיליון מתוך מיליארד, איך יהיה מספיק כסף לשקם עברייני מין, לטפל בזה שלא יהיו עוד ילדות וילדים שנפגעים מעבירות מין? לא ברור. לא נגענו במענקי האיזון לרשויות החלשות, אמר שר האוצר. ואיך נממן את מענקי האיזון האלה? בחוק ההסדרים נכריח את הרשויות החזקות לקחת הלוואות ענק שישמשו את הרשויות העניות. זאת אומרת, האדם העובד, ההוא מסעיף למען האדם העובד, הוא ממושכן על ידי הרשות החדשה חזקה, הוא ישלם יותר ארנונה, וככה דרך זה שהבנקים גם ירוויחו קצת ריבית בדרך, הוא יממן את הרשויות החלשות שהממשלה
לא נגעה במענקי האיזון שלה. אז זה באמת, הבנקים זה דווקא נקודה טובה. חברה ידידותית למגזר העסקי, אמר שר האוצר וצדק, אכן ידידותית, אפילו מאוד מאוד ידידותית. משאבי טבע בסבבה, כמעט ללא הגבלה, עם מיסים נמוכים מאוד, על תמלוגים נמוכים מאוד, רווחים כלואים, גם הם בהרחבה, מס חברות כבר אמרתי, הוא עלה באופן כמו כאילו היה עבודה, מאוד ידידותית. אבל לאיזה מגזר עסקי, חבריי וחברותיי חברות הכנסת? לא לעסקים הקטנים, לא לאלה שהם עצמם האדם העובד. אגב, עד כדי כך ידידותית למגזר המכונה העסקי, ששר האוצר אמר נטפל בריכוזיות. ובכן, בימים אלה בוועדת הכספים שמטפלת בחוק הריכוזיות אפשר לראות את עמדתם של חברי וחברות סיעת יש עתיד, שמסרבות להחמיר את המגבלות על אלה שמחזיקים גם בבנקים שלנו, גם בחברות הביטוח, גם במה שמכונה המוסדיים, וגם בכל החברות שמייצרות או מוכרות. 10 המשפחות, כמו שזה נראה כרגע, לא עומדות להיפגע ממפלגת יש עתיד. האדם העובד, זה שעובד אצלם וכפוף להם לעומת זאת, ייפגע גם ייפגע. אבל אחי, אני אוהבת את האמירה הזאת שמתעלמת ממה שאמר הביטוח הלאומי על תוספת האדירה של העניים שתיווצר, שמתעלמת ממה שאמר בנק ישראל שלא הולך להיות פה יותר טוב בעוד שנתיים, אלא להפך, האדם העובד יצטרך לשלם עוד יותר ויותר בעוד שנתיים. האמירה שאמר שר האוצר, מה שהשכבות החלשות הכי זקוקות לו זו מדינה חזקה עם כלכלה חזקה. המציאות, מה לעשות, אדוני שר האוצר ואדוני ראש הממשלה, המציאות היא שבעשר השנים האחרונות אנחנו מתבשרות חזור והתבשר איזו כלכלה חזקה יש לנו, איזו צמיחה מעולה, איזו יציבות ועוצמה כלכלית. אלא שבמהלך העשור היציב, החזק והצומח הזה נוספו לשכבות שהן חלשות כי מישהו החליש אותן עוד כמעט 10% מהאוכלוסייה, שהוחלשו עד כדי כך שירדו גם הן מתחת לקו העוני. ולא עוני יחסי, חברותיי וחבריי, עוני אמיתי, מוחשי, חמור ושערורייתי. פשוט משום שאפילו האי שוויון הכי גרוע הזה שיהיה מכל מדינות ה-OECD שנמצא אצלנו, האי השוויון הזה התייצב בשנים האחרונות. אי אפשר אפילו להגיד עוני יחסי, עוני אמיתי לגמרי. השכבות המוחלשות לא צריכות כלכלה חזקה. השכבות המוחלשות צריכות כלכלה הגונה. כלכלה שרואה אותן, שעושה למענן. כלכלה שהיא למען החברה, למען האזרחיות והאזרחים ולא למען הכלכלה. כן, כן, כלכלה הגונה. אולי משהו שצריך להתחיל לשנן אותו. אני ליבי ליבי לחברותיי וחבריי מיש עתיד, שחשבו שהם באו לשנות, הבטיחו לכן ולכם שבאתם לשנות, והאמנתן שבאתם לשנות, והנה אתם מוצאים את עצמכם או מוצאות את עצמכם תומכות ומעבירות את אותו תקציב מזיק ונוראי לחברה הישראלית ולציבור הישראלי שראש הממשלה שלכם נתניהו רגיל להעביר. אולי תחשבו מחדש, בואו לשנות. כלכלה הגונה זה מה שאנחנו צריכות, חברות וחברים. תרשמו לכם, כלכלה הגונה עם תקציב הגון. תודה רבה. תודה רבה, חברת הכנסת מרב מיכאלי.